היי, שלום לכולם, כאן דן, והיום יש לנו כאן קרב בייבלייד. זה, שאני אסתכל על זה, אם, רק בגלל שזה בלייד של הסבו, והדרייבר הזה הוא לא מקורי. הוא של Z3, אבל זה דרייבר די טוב. עובד מצוין, גם השתגע הרבה בזר. בכל מקרה, אז זה ג'ניסיס. פרטריאק, אם ראיתם את הסדרה או לא, הוא האבולוציה של הוולטריאק הקודם שיש לנו פה. זה הוולטריאק הקודם, זה החדש. אז כן, אני אגיש לי פה שנייה את הוולטריאק הקודם. אז, זה הבייבלייד, ואנחנו הולכים לשים את החלקים האלה. זה החלק המקורי שלו, קוראים לדיסק הזה 6. זה הפליים לחלק שלו, ואנחנו לא נשתמש בזה. אנחנו נעיף את זה מפה, ככה. כן, אני אשים את זה במקום אחר. בכל מקרה, זה הדרייבר, הוא נקרא ספיירל. אז אני הולך פשוט לחבר אותם, ככה, ככה הבלייד נראה. אנחנו הולכים לשים אותו בכמה קרבות טובים. אבל שכחתי להגיד, הילוך איתי בפיצוצי. כמו שאתם רואים, יש לי כמות ענקית של בליידים. זה לא כל כך ענקי. והבלייד שהרגע עזזתי זה ספריגן רגל בלייד הכי חזק שקיים עכשיו. בכל מקרה, הנה הבלקרי שלנו. הוא מוכן לרסק כמה בליידים טובים. בואו נתחיל בריסוק. אוקיי, ועוד דבר קטן, בגלל שלקחנו את הדרייבר של לואינור, אז הוא שורד עם הדרייבר הזה, דרייבר חילופי כזה שלי, משתמש בו לפעמים. מתחילי. אוקיי, שכחתי להגיד את החוקים, סיום פיצוץ ניצחון אוטומטי או 3 נקודות. אז בסיום פיצוץ לואינור מנצח את זה. זה אמנם בייבלייד חיקוי, אבל יש לו את היכולת הזאת שהוא מתחפן, אז רק זה יוצא ואז הוא ממשיך לתקוף עם זה, ואני ממש אוהב את הקרבות של החלק הזה. הכל מוכן, 3 נקודות גלטה. וולקרי ניצח אותו, הוא הפסיד אוטומטית. והבלייד הבא הוא פפניר, ממש לא מקורי, גרוע רצח. אלה החלקים שיש לי שלו. את הדרייבר, נכון, שזה לא מקורי, יצא לו פה גוד צ'יפ, נשבר. אז כן, אין לי יותר לעשות את זה. 3 נקודות. אוקיי, אז עזזתי קצת את הזירה לכיוון הזה. עזזתי קצת את הזירה, אז ככה תוכלו לראות את זה. בואו פה, לפחות קצת, מה קורה שם. והקרי מנצח בסיום פיצוץ. והבלייד הבא הוא קרי סאטן, או קינטיק סאטון, אם אתם בשפה. אם אתם מדברים על הסברו, וכן זה בלייד הסברו. הנה הקוד, אם אתם רוצים. הנה הקוד.
בבקשה, זה היה הקוד. עכשיו נחבר אותו. והקרב הולך להתחיל. זה היה שיגור די חלש. אבל כן. הרג פה את קינטיק, סתום. אוקיי, והבלייד הבא הוא קינג קרביוס מנורות עם לדים, עם לדים, וככה פועל פיצוץ קל, שלוש אזור לא מקורי של Z3, אלא חלקים אם תרצו לדעת. בואו נרכיב אותו ונתחיל. והבלייד הבא הוא ויקטורי ולקרי. האלה הוא לא מקורי כי הוא נוב. בכל מקרה, בוא נחבר אותו וקדימה לקרב של השחות שגיע אותה. Thank you.
אוקיי, היריב הבא הוא ממש מעצבן, וזה היריב הבא. אתם אומרים, בלייד קטן. זה גם לא מקורי, אבל הקליקים שלו פשוט מטורפים. טוב כבר, תזוז, תודה. קליקים מטורפים, בוא נתחיל. הוא ככה יושב לו, ואז והוולקיורי, הוא לא יפוצץ, אולי הוא יפוצץ את וולקיורי, זה לא ברור. ועמדים עוד מקבון, ונקודה אחת לקרביוס. אני לא יודע מה קרה. באמת שלא ראיתי את זה. אוקיי, נראה שזה טקו. אתם תגידו לי בתגובות אחרי שתראו את זה. ראיתי. של דבר ולקיירי, נפסיק את זה, 3-0. היריב הבא הוא... אוקיי. אוקיי, אנחנו הולכים לשים אותו על מצב של דיפנס. הגנה. וואי, נו באמת. זה היה שיגור שגוי, 3-1. אבל כדי מתקיף, ומתקיף, ומתקיף, ומתקיף. אם יוצא יכול לעשות משהו שגוי. לא, ספרים פשוט יקרה. החלפת מצב, עברנו לסיבולת. זה לא היה שיגור חזק, אבל השיגור מספיק מתאים לסיבולת. אוקיי, הנה ולקיירי מסתובב. אבל ספריגן מנצח. עדיין. עכשיו
עכשיו, החלפת מצב אחרונה, התקפה. רגנרקלום אף לתוך החור, אני אשאיר אותו על התקפה. נשאר על התקפה, 3-2 חצי. עכשיו לא קרי, חוזר שם פעם אחת מינוינו. איך שהוא אומר, איך אני לא מתפתח. רגנרקלום רק מורד את כל הסיבולת. בכל מקרה, ספריגן, נרצח, 3-0, 3-1, כן, 3-1, רגע. עכשיו אחד הבייבליידים שקצת מלכלכים את הזירה, בגלל שהוא צבוע, הוא לא אמור לבוא ככה. זה הבלייד, הוא לא אמור לבוא ככה, וזה החלקים. עכשיו, זה צבוע פה עם טיפקס וטוש. לא אני צבעתי את זה, אז תאשימו את מי שצבע את זה. לא אני צבעתי את זה. קצת לעשות ככה, אז אני אהיה עוד ככה. הוא התפוצץ. עכשיו, בגלל שזה בלי צבוע, אני רוצה שתקבלו את הקוד שלו, שתוכלו לראות איך הוא באמת נראה באפליקציה. זה הקוד, כל הכבוד. סרקתם. זה היה הקוד. כן, עכשיו עוברים לבלי דבר. אוקיי, ואופס, שכחתי להגיד, זה גם לא עצם המשגר הבלי דבר. זה הבלי דבר. נגמר הסיפור הזה. ועכשיו לתוצאות של הקרובות. כמה ניצחונות, כמה הפסדים. ואלה התוצאות. מי שככה, מי שיש לו דרייבר למעלה, זה אומר שהוא הפסיד והתפוצץ. מי שהוא לא הפוך והדרייבר שלו מחובר, ניצח. אז יש לנו 3 מנצחים. 3, מאיפה לי, לא אכפת לי. וכמה מנצח, כמה מפסידים, בוא נבדוק. ב-14 מפסידים. וכל זה היה מבלייד אחד, הוולקרי. הוולקרי עשה את כל זה. כל זה, הוולקרי, כל הכבוד לוולקרי. הוא עשה עבודה ממש טובה היום. אם יש לכם, לוסט לונג'ינור, ויש לכם את הדרייבר שלו, של זה הספיירל, ויש לכם את ג'יניסס וולטריאק. באפליקציה זה, באפליקציה שלהם זה לא עובד ככה, בגלל שהם לא מעודכנים. בכל מקרה. אז הנה, הקוד, אם אתם רוצים. אז אם יש לכם את ג'יניסס וולטריאק, ואת הספיירל, תשלבו את זה ככה, בסדר, יש לכם בלייד טוב רצח שניצח את כל אלה שהפוכים. ולקרי עשה עבודה מצוינת היום. אז תנו בלייק, תנו בסאב, ותגידו לי אם אתם רוצים לראות משהו שנקרא קוד על הפסד. זה אומר שכל בלייד שהוא אסבור והוא הפסיד. אז אני הולך להראות לכם את הקוד שלו ככה. פשוט קיבלתם הסרטון הזה 2 קודים או 3 קודים, אני לא ספרתי, לא משנה, אבל קיבלתם 2 קודים, 3 קודים. קיבלתם את ג'ניסס וולטריאק ואת שקר ביוס. בכל מקרה, אז תודה רבה, צפ...
אז תודה רבה שצפיתם. תנו בלייק, תנו בסאב. ו... יאללה ביי. למה זה היה כל כך ארוך? יודעים מה? רגע, רגע. דבר אחרון שאני רוצה לעשות? זה ככה. הנה עוד קוד. הנה עוד קוד בחינם. זה לא נורא. כל הקוד. כולה עוד קוד אחד. כולה עוד קוד אחד ש... בגלל שאני לא זוכר, שמעתי שאני ב-3 בסרטון הזה. אז... כן. לתת לייק. לתת סאב. לכתוב מה אתם עוד רוצים לראות. אם אתם רוצים פורטנייט, אין בעיה, אני אצלם לכם כמה אני גרוע בפורטנייט. כן. זה קצת עצוב. בכל מקרה, זה היה סוף הסרטון. תנו בלייק, תנו בסאב, ויאללה ביי.